כי לא תשכח מפי זרעו. לעד כי לא תשכח מפי זרעו. התורה הזאת לא תשכח מעם ישראל. וכן היה. שהתורה לא נשכחה. פלא היסטורי עצום. כל העמים תרבותם חלפה. הם לא מה שהיו פעם. אין שום קשר בין רומא העתיקה ואיטליה, בין יוון העתיקה ויוון, בין אחשוורוש לאיראן. הכל נמחק. ואנחנו, התורה הזאת נשארה. ומה שעבר עלינו הוא הכי קשה ממה שעבר על אף עם עלי אדמות. גם שמדות פיזיים וגם שמדות רוחניים. ובכל זאת, התורה שרדה. שרדה בזמן שבות השופטים, ולא עוד, אלא הופיעו זקנים ונביאים. שרדה בזמן המלכים. בגלות בבל ובגלות 2000 שנה ותנאים ואמוראים וראשונים ואחרונים ואחרוני אחרונים וכל הספרייה, כל המלא ספרים בלי סוף. נס ופל. איך קרה הנס הזה? אפשר לומר זה נס. נכון, ודאי. ודאי זה נס. במובן של תהליך אל-טבעי. אבל מה התהליך? איך השם עשה את הנס הזה? תשובה. התביע חותם בל יימחק. באומה הישראלית. בנשמה. בסגולה. אז אם הוא הטביע, אז איך בכלל חטאנו? ונפלנו? וגלינו? תשובה. גם חותם בל יימחק, יכול להימחק. אז אם הוא יכול להימחק, אז איך זה שהתורה שרדה? יכול להימחק, אבל לא לגמרי. יכול להימחק 90%, 99%, לא 100%. לכן רש"י מסביר, כי לא תשכח מפי זרעו, הרי זו הבטחה לישראל שאין תורה משתכחת מזרעם לגמרי. לגמרי. אבל יכולה להשתכח. מה אנחנו מבינים בתורה? מה שהבינו האחרונים? החתם סופר? החתם סופר הבין את הבית יוסף? והרמב״ם? והתוספות? והמוראים? והתנאים? והגאונים?
יורד, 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 אבל לא משתכח לגמרי. כי לא תשכח מפיזרו. לא כתוב כי תמשיך להעיר כל נאות תבל בעוצמה אדירה. לא תשכח. כל ענות חלושה. לא תשכח לגמרי. אבל יכולה להישכח הרבה. להימחק, אבל לא תשכח. אבל אנחנו עוזרים לשאלה. הטבע הישראלי. הוא מחיק או לא מחיק? תשובה. אומר הרב ז"ל, במאורות, מאורות הראייה, א', ר', ט', בין בני זוג יש שני סוגי קשר, אירוסין ונישואין. נישואין זה קשר עמוק, חזק, אירוסין חלש. מדובר על האירוסין שהיו אז. הרי את מקודשת לי בטבעת זו, אבל הם לא חיים יחד. הוא גר פה, היא גרה במקום אחר. יכול להיות שהיא גם גרה בבית חמיה, קלה בבית חמיה. לא נעים לה שם. היא לא בבית, היא אצל החם שלה, אבל היא עוד לא חיה עם בעלה. פסחים פזיין עמוד א'. אחר כך ביטלו את האירוסים. עכשיו אנחנו עושים אירוסים, נישואים, שתי דקות. לכן שותים פעמיים יין, אירוסין, נישואין. לכן קוראים את הכתובה באמצע, שיהיה הפסק. אשר אסר לנו את הארוסות, המקדש, תמו ישראל וגירושין, אירוסין. ואחר כך שבע ברכות, נישואין. למה? בפרק הזמן הזה, שיכול להתארך שנה, נפלו. כי לא היו ביחד. אבל התארסו על הנייר. ולכן זה נפל. אז אמרו יחד. אם כי היו קהילות, ספרדים, הרבה דורות שעדיין היה נפרד. למה בכלל להפריד? למה להפריד? עכשיו, התארסתי. העתיד שלי ברור. יש בחורה שמחכה לי, אני מחכה לה, הייתי בטלן, עכשיו אני חרוץ, אני עובד, חוסר כסף, לחתונה, לקנות בית, מקצוע, יופי, מעולה. אבל נפלו. הקשר בין הקדוש ברוך הוא ועם ישראל יכול להיות או אירוסין או קידושין. קשר עם התורה, או אירוסין או קידושין. מה זה קשר של אירוסין עם הקדוש ברוך הוא, עם התורה? זה קשר שכלי, חוקי. אני מבין שהתארסתי עם הבחורה, אז צריך להיות נאמן. צריך לעמוד בדיבורו, צריך להתאמץ, צריך לחסוך כסף, צריך לעבוד. אבל אני לא מרגיש שום דבר נגדה. אולי בקושי ראיתי אותה. אבל אני מבין, צריך להיות רציני, זה קשר שכלי, חוקי. אבל יכול להיות
שהקשר השכלי, חוקי, שלי עם התורה, הוא נגד רצוני. אני לא אוהב את המצווה הזאת. אז מה אתה מקיים? כי חייבים. כי אני מאמין שהתורה אמת. אני מבין שהתורה אמת, מאמין שהתורה אמת, ואני אדם רציני, ואני ממלא חובתי. אבל בינינו, אני לא אוהב את המצוות האלה. אני לא מתחבר איתם. אני לא נדבק איתם. אבל אני רציני. לכן אני עומד בדיבורי, חובתי. זה קשר שכלי, חובתי. זה הקשר של עם ישראל. אלפי שנים. עתיד לבוא לו. והיה ביום ההוא נאום השם. תקראי אישי ולא תקראי לי. תקראי אישי ולא תקראי לי עוד בעלי. בעלות. הקדוש ברוך הוא, הבעל שלי. אני עבד. עבד צריך לעשות עבודתו. אם לא יחטוף מכות, אבל נעזוב מכות. לא יחטוף מכות. אבל אתה עבד, אתה צריך לעבוד. אני לא אוהב את העבודה הזאת, לא שואלים אותך. אתה עבד. בא לי. לעתיד לבוא אישי. קשר טבעי. אחר כך יש לו קשר טבעי עם אשתו. הם חיים יחד, אוכלים יחד, צוחקים יחד, מבלים יחד, עוזרים אחד לשני יחד, בוכים יחד, צועקים יחד, מתפייסים יחד. טבעי. יש חדירה, חדירת האישיות. בירוסים עוד לא. הם עדיין רחוקים. עכשיו, אין שנה אירוסין לזה, יש שנה, נקי לביתו שנה, להפוך את הנישואין מחובתי, אמוני, שכלי, לטבעי. לוקח שנה. יותר, פחות, לא משנה, שנה. אפשר לקרוא לזה טבעי. טבעי זה מילה מודרנית. לא כתוב בתורה טבעי, ולא במשנה, ולא בגמרא. אריסטו. גיירנו את המילה טבעי מאריסטו, מצא חן בינינו, גר צדק. יש סיפורי מעשיות שאריסטו התגייר. שטויות הוא לא התגייר. אבל המילה טבעי התגיירה. אז איך כתוב בתורה טבעי? ברית. לולי חוקי, לולי ברית יום ולילה, חוקי שמיים וארץ ושמתי. טבעי. יש קשר טבעי בין החפץ הזה וכדור הארץ, תראו, נופל. איך אתה נופל? איפה חוטים? חוק הקפידה. טבעי. עוד פעם? אולי תפסיק? לא, לא מפסיק. טבעי. אז יש טבע, פיזיקלי, כימיקלי, ויש טבע רוחני. אפשר לקרוא לזה ברית. הלא היא אשתך, אשת בריתך. עוד דברי חז"ל. אין אישה כורתת ברית. כורתת ברית מתי? בליל כלולות. לא באירוסין. אירוסין זה מתי ולא מתי, נוגע ולא נוגע. באירוסין האור המקיף
של החתן מקיף את הכלה. אבל זה עוד לא אור פנימי, זה אור מקיף. אור פנימי ומחוברים. אז הקשר שלנו לתורה, אירוסין. אנחנו, אנשים פשוטים. הילולה דרשבי. הילולה זה לא אירוסין. זה חתונה. הרי יש קושיה. למה ביום שנפטר רשבי, אתה עושה חגיגה? איפה כתוב בגמרא שביום שנפטר רשבי עושים חגיגה? לא כתוב. איפה כתוב בגמרא שהוא נפטר בל"ג בעומר? לא כתוב. איפה זה כתוב בכלל? לא כתוב באף מקום. אבל לא משנה. יש אומרים טעות סופר. זה לא ל"ג בעומר. לא חשוב. אבל למה הילולה דרשבי? הרי ביום שמת צדיק, צמים! אנחנו לא צמים, אין לנו כוח. אז עושים סעודת סיום, וזה לא. כי היום, הילולה דרשבי, אותו יום שהוא מת, הוא גילה כל כך הרבה דברים עליונים נשגבים שהתורה הפכה, ממאורסת למקודשת לנשואה. לכן זה הילולה, חתונה, לא אירוסין. אדם הוא מאורס עם התורה, הוא עושה הרבה דברים נגד רצונו. אז למה הוא עושה? למה פרש למה הוא עושה? גיבור. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. אני לא אוהב לקום, לא אוהב להתפלל, כובש יצרו. אני רוצה יצרו דריות, כובש יצרו. אבל יש לו יצרו דריות. יש לו מלא יצרים. הוא מאורס, הוא לא נשוי. אבל כשהוא נשוי, כשהקשר הוא טבעי, לא צריך שום מאמץ. טבעי. אני נושם טבעי, לא צריך לעשות. או מזמן לא נשמתי. טבעי. אני אוהב לאכול. טבעי. אני אוהב לישון, טבעי. לא צריך מאמץ. אז אם לא צריך מאמץ, איפה הזכויות? לא, זה עבודת השם אחרת. אני לא צריך השתדלות. אני לא צריך מאמץ. מצוות בטלות לעתיד לבוא. מה? נאכל חזיר ונחלל שבת? לא. אני לא צריך ציווי. בלי ציווי אני עושה. טבעי. זה אישי. לא בא לי. אישי. אני מאוהב. בקדוש ברוך הוא. אני דבק בקדוש ברוך הוא. אני אוהב לקיים מצוות. תביא עוד. אני אגמור כל המצוות. תביא עוד. אני אוהב את זה. אחרי השם ילכו. כאריה ישאג. אני כל כך אוהב את זה. זה טבעי. באופן טבעי, אני חושק לעשות רצון השם. אז זה רצונו? כרצונך. רצון השם זה רצוני. זה לעתיד לבוא. ללכת אחרי השם יתברך. זה יהיה בעתיד. אבל בינתיים זה לא טבעי. זה צריך גבורה, מלחמה. אבל אמרנו ש...
שעם ישראל יש לו טבע סגולה. ודאי יש לו. אבל זה פוטנציאלי. זה בכוח. זה לא בפועל. גברת, הבן שלך, יש לו כישרון למוזיקה. עצום. יופי. עכשיו יהיה לנו פרנסה. הוא ינגן. הוא ינגן על העצבים, הוא לא יודע לנגן כלום. הוא צריך לשבת על הפסנתר. שעות. אבל אולי לא שעות. מוצרט בגיל 7 כבר ניגן מול הקיסר, קייזר, פרנץ יוזף. מוצרט. זה גאון זה. בדודה שלי בגיל 5 ניגנה בקונצרט. אבל העדיפה להיות רופאה. יותר מועיל למין האנושי. רואים אותה. יש לי התמונה מול פסנתר. תזמורת ענקית. והיא עם שמלה לבנה וגוש גוש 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 גוש. ונגנה. אני לא יודע לנגן. ולא לשיר. כל הילדים שלי כן. זה מאשתי. זה לא ממני. טוב, מומלץ להתחתן. גם מסיבות אחרות. הקיצור, הטבע הזה צריך לעבוד. לא בגלל שאתה מוזיקלי, אתה מוזיקאי. זה לא אותו דבר. זה צריך לעמוד. יש לי בן. אמרו לי, יש לו שמיעה אבסולוטית. הוא יודע לנגן, הוא לא יודע לקרוא תווים. הוא לא יודע לקרוא תווים. הוא מנגן. אבל הוא מתאמן, מתאמן. לא סתם ככה בא. אם כן, טבע הנפש, הוא יכול להיות מזוקק, אבל הוא עוד לא. בשביל זה צריך עמל. הוא גם יכול ליפול. ובאמת נפלנו. כי חשנו ניגוד. אבל אחר כך, אחרי שאדם זיקק, תיהר, זיקך טבע נפשו, אז הוא רודף אחרי התורה ומצוותיה, ורודף אחר החיים, הוא אוהב. גם אם זה קשה, לא אכפת לו, כן קשה, לא קשה. הוא אוהב את זה. כלל ישראל, אומר הרב קוק, על כן כלל ישראל עת כזאת, שלא נצרף עדנה כל השיג, ועוד האבונות מבדילים בינינו לבין אלוקינו, אין הנטייה של קיום התורה והמצוות בה כי היא מצד הידיעה, שהיא השלימות אמיתית, שבה מצד האמונה התורה, שעל זה נאמר, כי לא תשכח מפי זרעו. לא תשכח מפי זרעו, זה לא טבעי. אם זה היה טבעי, אז רש"י לא היה אומר, אין התורה משתכחת מזרעם לגמרי. כשזה טבעי, לא רק שהיא לא נשתכחת, אלא רוטבים אחריה, ורוצים עוד ועוד ועוד. אלא אנחנו רציניים, אנחנו מאורסים. לכן אנחנו מתאמצים. מתגברים על היצר, מתגברים על הרצון, ומשמרים. שעל זה נאמר, כי לא תשכח מפי זרעו. על כן דומה הקישור הזה לקישור אירוסין,
tu auras sikhli ve nimusi. Nimusi, c'est le Rav Kook. C'est l'homme à chenigra, Hashem Nimus. Nimus, Boker Tov, Gveret Feierstein. Gveret Feierstein. Nimusi, Akavana, Kuki. ככה גם הלשון, ברמב״ם, ברמב״ם, ראשונים, נימוסי, מיוונית נומוס, חוק. זה חוק וזה סרדי. אבל עתיד לבוא, כשיוסר פשע ויותם חטאת, יראה אור האלוקי שבטבע נפשותיהם של ישראל. ועל ידי התגברות, טבע, קדושה, תחשוק הנפש, להידבק בשם, יתברך, על ידי התורה ומצוותיה. אם כן, יהיה הקישור, קישור טבעי, שדומה לקישור נישואין, שהוא בעצם מפני שהוא רשום בטבע. הבנו. זה בטבע, אבל הטבע מעוקב, לא מזוכח, לא התגלה, לא נעבד. למה אדם נקרא אדם מאדמה? לקח אדמה ויפח נשמת חיים, אבל נשמה יותר מאדמה, יצר להיקרא נשם ולא אדם. מהר"ל, אדמה היא לא שווה כלום, אבל בכוח. היא יכולה להוציא מיליארדים פירות. ככה אדם, אומר המהר"ל, דומה לאדמה. בפועל הוא כלום, נולד. אפס, ריק. אבל מה הוא יכול להיות? ממתי? ואיך? וכיצד? הוטבעה בנו האהבה הזאת? כתוב. בני אהבם. אוהבך שנשבעת לו בהר המוריה. אברהם אבינו הוא מאוהב בריבונו של עולם. אהבה שאתה לא יכול לתאר. אומר רמב"ם מורה נבוכים. אי אפשר לאהוב את השם יותר מאשר עקדת יצחק. אתה שומע עקדת יצחק בקריאה, ראש השנה, יום שני, אתה מתעלף. אבל אברהם אבינו מאוהב בריבונו של עולם, מוכן לתת את יצחק. אבל זה לא הגיוני, אבל. כתוב בעיניה, מידת התמימות. אבל אברהם אבינו היה גאון שבגאוני הגאונים. בכל זאת, מידת התמימות. מידת התמימות זה לא מידת הטיפשות. זה לא מידת השטחיות. מעשה בחכם ותם של רבי נחמן. החכם הוא והתם הוא תמים. ובסוף מתברר שאתה הוא חכם גדול מאוד, יותר חכם מהחכם, אבל מעל הכל הוא תם. רבי נחמן הרבה הדגיש מידת התמימות. זה לא חידוש של רבי נחמן, זה חידוש של אברהם אבינו. לכן עדיף ללכת למערת המכפלה מאשר לאומן. כי רבי נחמן למד את זה מאברהם. אני חושב שבספר חיי מוהר"ן הוא מתאר באריכות איך אברהם אבינו פעל. אני לא זוכר, קראתי לפני 30 שנה. איך אברהם אבינו דיבר עם אנשים ולא רצו לשמוע לו, והצעירים שמעו לו, באריכות גדולה מאוד. זה לא אברהם, זה רבי נחמן. הוא רואה מבשרי, מבשרו הוא רואה את אברהם אבינו.
אם כן, אברהם אבינו, בני אברהם, אוהבך, שנשבעת לו בהר מוריה, בתפילה. סידור לתחייה, א' ק"ז. האהבה היא הקניין היותר יקר ויותר שלם בעולם. יש הרבה קניינים. שכל, רגש, כיסאות, כסף, כישרון, חוכמה, הדבר הכי יקר זה אהבה. אבל, אמנם אהבה מודרגת היא, על פי הנושא של אהבה. אתה אוהב אוכל, אתה אוהב עם ישראל, אתה אוהב את הטוב, אתה אוהב את ריבונו של עולם. מה אתה אוהב? אנחנו אוהבים את השם. זה הסגולה. עם אוהבי השם. אנחנו הננו בני אברהם, אוהבך, מוטבעים בטבע האהבה האלוקית. זה עול התריה. ירושת עולמים מברכת אברהם, אשר נשארה עדי עד בישראל עם קרובו. ואהבה העליונה הזו היא מלאת הקניין והוויה רוויית המציאות ועושר הישות ונהדרת בפאר ונהדרת בקודש. עצומה, אדירה, חובקת את הכל. אבל אנחנו בני אדם. אנחנו מקבלים שינוי. לפעמים. ולכן התכונה הזאת לפעמים של אהבת האלוקים אמת יכולה להשתנות ולרדת ממעלתה. אז אולי יכולה להימחק? לא. לא יכולה להימחק לגמרי. איפה זה כתוב? בני אברהם אוהבך שנשבעת לו בהר המוריה. שבועה אלוקית. שבועה אלוקית, הכוונה חוק בל יעבור. חקיקת אהבה אלוקית התורה והדירה היא קבועה במסתרי הנפשות של האומה. אשר בסוף יתברכו כל גויי הארץ, למרות כל השינויים הרוחניים והחומריים והחיסונים והפנימיים שחלים על כל ישראל כולם. זה התחיל מאברהם אבינו. אנחנו כולנו אברהם אבינו. ישעיהו נ"א. הביטי והביטו אל אברהם אביכם ואל שרה תחוללכם. הביטו אל צור חוצבתם. רמב״ם מורה נבוכים ב-72 הפרקים הראשונים. מחצבה. אברהם אבינו מחצבה, שרה היא מחצבה. ואנחנו חצובים מן המחצבה. המחצבה היא ענקית. אבל גם אם אתה חוצב אבן קטנה מהמחצבה, האבן הזאת היא כמו המחצבה. אנחנו חצובים מאברהם ושרה. הביטו אל אברהם עליכם, אל שרה תאכל עליכם. מצווה מדרבנן או מדורייתא, להתבונן הרבה על אברהם ושרה. ומתוך כך, יש מצווה. ואהבת את השם אלוקיך. כמובן, כשאנחנו נפולים, אנחנו לא אוהבים, אלא אנחנו פועלים נגד רצוננו. אבל כשאנחנו במצב רגיל, אנחנו לא יכולים לא לאהוב. מידות הראייה, ערך אהבה, ג' ד', ח' ג' ד' י' ב'. אי אפשר שלא לאהוב את השם. אי אפשר. ואי אפשר שלא יצמיח כוח אהבה מתוקה ומוכחת זאת צמח מעשי. מה זה צמח מעשי? לאהוב, לפעול, בפועל ובמעשה. כל המתרחש לטוב ביחס להשגת תורה שלנו. אי אפשר לא לאהוב את השם. אי אפשר לא לעשות כל הדברים
שמביא עם גילוי אור השם. אי אפשר שלא לאהוב את התורה והמצוות, שהן כל כך קשורות בטוב השם. אנחנו חולים, חולי אהבה. זה מחלה. זה מחלה טובה. באהבתה ישגה תמיד. הוא שוגה. מרוב האהבה הוא מתבלבל. רבי, שכחתי לי, היה דורש בשוק העליון של סיפורי, שוכח שם את המעיל, דורש בשוק התחתות, חוזר לקחת המעיל, היה עקרב בפנים, בנס לא קרה לו כלום. מה, לא שמת לב? לא, הוא לא שם לב. הוא בעולמות אחרים. הוא מאוהב. הטבחית מאוהבת. שם המלח, הכל מלוח. הטבח פה מאוהב, הכל מלא פלפל. אז בסוף, הספרדים אוכלים פי שניים, וכל האשכנזים לא אוכלים. בכל זאת יש סוד. האשכנזים אוכלים מעט, עושים דיאטות מהבוקר עד הערב, הם שמנים. והספרדים אוכלים טונות והם רזים. יש פה איזה רז, לא, לא ברור. אני אפנה לממשלה לטפל בנושא הזה. בקיצור, הוא מאוהב, הוא לא שם לב שיש נחש. היה רב חסיד, רבי יצחק בטלן, בטלן מעיני העולם הזה. גמר להתפלל, למד. תלמידים הביאו לו כוס קפה וסוכר, צוקר. אז היה מלבן צוקר. שמים בפה את המלבן, שותים נמס. יום אחד נפל לו הכפתור של המעיל. לקח את הכפתור, שתה. אחרי שעה אומר, משהו נדיק. המוצק של יד הנוזל הוא תמיד נמס. היום הוא לא נמס. זה לא מעניין אותו. הוא מאוהב בלימוד התורה. מה זה משנה סוכר, כפתור? זה לא משנה. תשגה, הוא שוגה. מרוב אהבה. איך אפשר? אי אפשר לא לאהוב את התורה והמצוות, שהן כל כך קשורות בטוב השם. הכל מתחיל מאהבת השם. מתוך אהבת השם, אהבת המצוות. מתוך אהבת השם, אהבת התורה. מתוך אהבת השם, אי אפשר שלא לאהוב את היושר והצדק. את הסדר הטוב והמעולה, המסבב טוב לכל, שהוא קשור יפה באמיתת המציאות. מידות טובות. אי אפשר לא להתאהב מידות טובות. אי אפשר שלא להתמלא אהבה לכל בריאה. כל היהודים, כל הגויים, כל בעלי החיים, כל הצמחים, כל האבנים, אי אפשר לא להתאהב. למה? שהרי שפע אור השם, בכל הוא מאיר, בכל הוא התגלות חמדת נועם השם, חסד השם על הארץ. כמובן, הוא גם כותב על עצמו, הרב קוק. מרבה פסקו. זה הוא. זה לא שהוא מספר על דברים שהוא קרא בספר. הוא מתאר את נשמתו. הוא קורא מתוך נשמתו. אי אפשר לא להיות מאוהב. כמובן, זה מדרגת ניסוי. זה מדרגת אישי. ולא בעלי. שלוות קודש. של אהבת השם, עלו בתוך הנשמה, היא תמיד בוערת. בלבבי משכני אבנה. כתב רבי אלעזר עסקרי, בצפת, בזמן רבי יוסף קרוב אריזל. היה שמש. מסדר כיסאות, ספסלים.
הגיע אריזה לצפת. שאלו אותו שאלה עמוקה בנסתרות. הוא אמר, הוא יענה. הוא סתם שמש. הוא יענה. הרב אריזה אמר לו לענות, הוא ענה. ראו, שהוא תלמיד חכם עצום עמוק. רק הוא ענה. שלב את אש הקודש. יש סגולה. סגולה לא לחתוב. שהשלם הביא בשם הרמק. פרשת וירא. אש תמיד תוקד על המזבח לא תרפה. בא יצר הרע. תגידו, אתה יצר הרע? כן. אש תמיד תוקד על המזבח לא תרפה. נאמרנו. היצר הרע אוסף את התיקים שלו בולך. סגולה. אש תמיד תוקד על מזבח יותר. זה האש של אהבת השם שבוערת בנשמה. סגולה. שאנשים אוהבים סגולות. סוף סוף אמרתי סגולה. סוף סוף. צריך להתחשב. להתחשב בעם. בעם. אז אם כן, סגולה. מחממת היא את הרוח, מהירה את החיים. עינוגיה אין להם סוף. אין מידה מתארת את נועמם ומתקם. של השלהבת הזאת. ומה אכזרי הוא האדם על עצמו, שהוא משתקע במחשקי החיים, מטריד עצמו בחשבונות רבים, ואת חיי החיים, את עדן יסוד החיים, הוא משכיח מלבבו, ובשביל כך אין לו חלק בו, והרי הוא הולך ושכוח מתגרת יד החומריות הגסה, המתגברת עליו באין אור ואין זוהר. אמנם דבר זה נגד כל טבע, נגד כל טבע הנפש ונגד טבע ההוויה. אתה אכזרי. אתה מתאמר בטבע של האדם, של עם ישראל, של הטבע. הרב ציודה כתב חוברת על הרב קוק. נפש הראייה. הוא כתב שלושה ספרים על הרב קוק. נפש הראייה, אישיות הרב קוק. התורה הגואלת, שיטת הרב קוק. תשובה ובירור דברים, מקומו של הרב קוק לעומת היהדות החרדית. הרבה מאמרים נכתובו לרב קוק. אלה מאמרים שאוסף. כמו ילד יש אוסף בולים, אוסף זה. הרב קוק היה תמיד חכם, תרשום, תמיד חכם. גם קדוש, תרשום, קדוש. גם ציוני, תרשום, ציוני. גם כותב הרבה, תרשום, כותב הרבה. גם איש ציבור, תרשום, איש ציבור. גם פוסק הלכה, פוסק הלכה. זה מזכיר סוקרטס בספר מנון שדן על היופי. הוא שואל את תלמידו, מה זה יופי? יופי, יופי. בית יפה, פרח יפה, איש יפה, וזה יפה. הוא אומר לו, למה עשית מאחד הרבה? אני שואל אותך מה זה יופי, אתה לא עונה לי. אתה נותן לי דוגמאות, משל לשפחה, שהפילה וז על הרצפה, נשבר לרסיסים, אמרה לה האדונית שלה בדינות, למה עשית מאחד הרבה? אז אתה עושה ממושג היופי, אתה מרסק אותו לרסיסים.
ואתה לוקח את הרב קוק האחד, ואתה מרסק אותו לכל מיני קוקים קטנים. הרב ציודה במאמר הזה, נפש הראייה, רק הגדרה אחת. הרב קוק זה אהבת השם. זה הכל. אהבה עצומה בוערת. מתוך אהבת השם. אהבה, כל מה שבא מהשם. אהבת התורה. אהבת עם ישראל. אהבת ארץ ישראל. וכן הלאה וכן הלאה. מי יוכל מידות הראייה לעצור את אור האהבה האלוקית העליונה ההולכת ומפעמת בליבם של שרידים חסידי קודש ישרי לב? כרוח צח מלא בסמי עדן, ואם זה סוער והומה כהמות ים לגליו, תסער הנשמה מרוב רוחבת תענוג זיוונו המיליון, וחשק עדני עדנים זה מגדיל ומרחיב את כל התכונות הרוחניות והמידות הנפשיות, וכל נשמה מתקדשת. וכל אשר לו מגע רחוק, אנשים אחרים, לאור זיו נשמות קודש של גיבורי אל אלו, הרי הוא מתעלה. כל התורה, המוסר, המצווה, המעשה והתלמוד, הם באים לפנות את מכשולי הדרכים, שתוכל אהבת עולמי עולמים זאת להתפשט. יש מחסומים. כל המצוות, כל התורה, מחלק מחסומים. אני לא צריך ליצור אהבת השם יש מאין. איך אוהבים את השם? יש לך רעיון מבריק? אני לא צריך. זה מבריק לבד. רק זה מחוסה במסכים חוצצים. כל מצווה, כל מעשה טוב, כל תורה. מפנה את האשפה, ואז האהבה בוקעת מעצמה. כמובן, יכולה גם להיות אהבה שכלית, התבוננותית. תסתכל. תסתכל בעולם. איזה עולם יפה. תודה רבה, ריבונו של עולם. מה גלו מעשיך שלך, השם? ספר תהילי, נותן שלג הצמר, כופור כאפר יפזר, משליך כך וכביתים, ושמיים, וארץ, וכוכבים, ואנשים, ועיניים, ואוזניים, אילו פינו מלא שיר הקיים, אין אנחנו מספיקים להודות לשם, ונשמת כל חי, כל כך הרבה, בפרק שירה ותהילים. בפירוש שלי על ספר תהילים, יש בסוף גם פירוש על פרק שירה, אולי גם הנשמת כל חי. זה אהבת השם, מתוך התבוננות והוויה. רמב"ם, יסודי התורה, פרק ב', הלכה א', אדם מתבונן, במעשה השם, מיד הוא מתאהב אהבה עצומה. אבל יש יותר גבוה מזה. זה עולת ראייה ב' ג'. יש אהבה לשם יתברך, שהיא מצד הבריאה והודה. חסד השם, המלא עולם וטובו על בריאותיו. על זה דיברתי עכשיו. ויש אהבה כזאת, שהיא מורגשת בנפש מצד עצם מעלת הנפש לאהוב את הטוב הגמור. הנפש היא טובה, וריבונו של עולם הוא הטוב הגמור. לכן הנפש מאוהבת בשם. טבעי, טבעי, לא פרי, מחשבה, התבוננות, טבעי. והאהבה הזאת היא עיקר האהבה, ויקרה מכל אהבה נקלטת מבחינת המציאות.
אז תסביר, תגדיר. אהבה ראשונה, הגדרתי. תראה מה רבו מעשיך השם, ותקרא תהילים, וגם בתפילה יוצר ובחושב עושה שלום ואותו כל המיר לארץ ולדרים. אני מסביר לך למה אני אוהב. אבל אהבה שיש בפנים, איך אתה יכול להסביר אותה? תשובה. כדי לצייר אותה באמת, צריכים כל הציורים הרבים והגדולים שבשיר השירים. שיר השירים זה שיר האהבה הפנימית של כנסת ישראל לקדוש ברוך הוא, לפי רש"י. של הנשמה אל הקדוש ברוך הוא, לפי רמב"ם. אין סתירה. היא טבעית. אין נימוקים בשיר השירים. לפעמים יש נימוקים, כן. הפך כמגדל השן, הצופה על פני דמשק. נימוק חזק. בטנך ערימת חיטים. מה זה? זה שירים. זה משלים עליונים. אני כבר לא זוכר מי ערך את השיעורים על שיר השירים. אני חושב, זו אישה אחת שהבת שלה נהרגה בתאונת דרכים ביום האירוסין. נדמה לי. וכמובן, מזה אפשר לצאת שבור לגמרי. וזה ריפא אותה. משהו כזה, אם אני לא טועה. צריך שיר השירים. על כן, אין העולם כולו כדאי כיום שניתן בו שיר השירים לישראל. כל ביטויי האהבה לעומת שיר השירים, הם מתגמדים. לכן, כל הכתבים קודש, ושיר השירים קודש קודשים. משנה ידיים. הסביר הרב אונטרמן אולי. אפשר לקבל פירוש הרב קהתי על משנה ידיים? כי כל הכתבים יש פשט, דרש, רמז, סוד. אבל שיר השירים אין פשט. אם אתה אומר שיש פשט, תגיד לאשתך, הפך כמגדל השן. כן, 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 כן. אתה לומד קצת יותר מדי בישיבה, אתה. מה זה הפך כמגדל השן? חשבתי שראיתי את זה פה. הנה. יש מסבירים את דברי רבי עקיבא, שכל הכתובים קודש ושיר השירים קודש קודשים, מפני שכל התורה מתפרשת בארבע דרכים, פשט רמז דרוש סוד. לפיכך במקום שיכולים לפרש את העניין גם כפשוטו, הוא רק קודש. אבל שיר השירים, שאין אפשרות בשום פנים לפרש חלילה את שיר אהבה כפשוטו, הרי שזהו קודש קודשים. כלומר, אך ורק שירות ותשבחות למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, הדרני אשר. לא יודע מה זה. כנראה ספר של הדרן, בשם רב ישראל סלנט. טוב. הדרני אשר, בשם רב ישראל סלנט. לכן זה קודש קודשים, כי זה רק מדבר על ריבונו של עולם. טוב, ימים נוראים של יראת השם, גם של אהבת השם. אהבת השם בוערת.
נתחזק, נוסיף אהבה. בוודאי. אנחנו נעשים טבעיים בהדרגה. זה לא שאתה הולך לישון בלתי טבעי, גם בבוקר אני טבעי. לאט לאט. מה שלא תרצח, טבעי. לא תגנוב, טבעי. פעם היה עורך דין, למד פה בישיבה. כמה ימים בשבוע. אמר התלמידים בישיבה הזאת, הם ישרים. הם לא גנבים. איך אתה יודע? אני עורך דין, כבר איך אתה יודע? הם משאירים ארנק על השולחן. לא עולה על דעתו שאפשר לגנוב. כי הוא בעצמו לא גונב. כל השולחנות מלאי ארנקים. טבעי. שהוא לא גונב. הרבה דברים. טבעי, הוא לא מתחתן עם אמו. הוא לא מתחתן עם אחותו. גם ככה נמאס לו מאחותו. עוד מתחתן. טבעי, לאט לאט, זה לא ביום אחד. או אדם לומד בישיבה, טבעי, הוא אוהב ללמוד תורה. בישיבה תיכונית, הוא לא תמיד אוהב ללמוד, אבל יש ברירה. יש בגרות, יש זה, יש זה, יש משגיח, נסכן. בישיבה גבוהה, הוא לומד כי הוא אוהב ללמוד. מה אתה לומד? שור שנגח את הפרה. כן, המסכן השור. לא, לא. זה בכללי. בכללי. הוא מאוהב. טבעי. לא משנה מה. יכול להיות גם באוניברסיטה לפעמים אדם. אבל יש שם לחץ ובחינות, פה אין לחץ, אין בחינות, אין תעודות, אין מעקב. הוא מאוהב בלימוד התורה. זה נעשה, אבל זה לא כל עם ישראל. בסוף זה יהיה כל עם ישראל. כן, מי רוצה לשאול? בוודאי. הרי זה מה שאמרנו. כמה פעמים קראנו, אומר, יכול להישחק, יכול להתקלקל, יכול להתבלבל. התורה מדברת על זה, כי אנחנו בני אדם, אבל ודאי, צריך לעמוד על המשמר. הכל יכול להישחק. חז"ל אומרים, זה כמו כלי זכוכית. קשה לעשות כלי זכוכית, אבל קל לשבור. צריך לעמוד על המשמר, ודאי. אבל, אומר רש"י, זה לא יכול להיות שזה יישבר לגמרי. זה לא יכול להיות. 10 שבטים זה הרבה, אבל 2 שבטים נשארו. זה הרבה, זה 80%. כן. כן, אני מסביר את זה, ירסתיך לעולם. יש צד כזה, יש צד כזה. בחינות שונות. טוב. כל המצוות. כן, ירגיש שהוא לא יכול לאכול קדמיות. אשכנזי. ספרדי לא ירגיש. אז אם נרצה לדעת אם אחד הוא אשכנזי או ספרדי, שמים לו קדמיות, נחרב לזה מכשיר אמת, פוליגרף, ומיד רואים, אם יש כנזי או ספרדי. לא, יש. נזכרנו רבי שמואל סלנט, היה חולה, והרופא אמר, זה מחלה שתמות. באמת, הוא בדק בשולחן ערוך, זה טריפה. אצל בהמות זה טריפה, לפי הרמ"א. אבל לפי השולחן ערוך לא. אז הוא בא לארץ ישראל, שזה ספרדים, אז, ולא מת. כמובן, זה סיפור של הרב עובדיה יוסף, כמובן.
כמובן. טוב, לא זוכר איפה הוא מביא את זה. אז ודאי, באופן טבעי, הוא לא יכול לאכול קטניות. טוב, עד כאן.